היי חברים, והיום אנחנו הולכים לצייר ציור באות שאמא אומרת לי לצייר. אז היא בוחרת אות ואני צריך לצייר ציור שמתחיל באות הזאת. אוקיי, אמא, איזה אות? יוד. יוד? תחזיקי את הטלפון, תצלמי. יוד. יש לי. אוקיי, עשיתי את זה, זה לא יצא לי כזה טוב, זה יצא בסדר. עכשיו אני עושה את הציפורניים. אוקיי, אז עשיתי את הציפורניים. ועכשיו אני אעשה פה כזה דברים כאלה. אתם רואים? אני אעשה פה כזה כאילו יש לה כזה. אוקיי, אז עשיתי את זה, עכשיו אני אעשה פה את זה. סליחה קצת על הקולות הרקע. בסוף הציור תכתבו לי בתגובות כמה זה יצא מ-1 עד 10. אוקיי, אז עשיתי כאלה דברים כאלה, ועכשיו אני כזה אעשה כזה כאילו זה. יעצב קצת את הציפורניים. אוקיי. אגב, זה פרק 1 זה פרק 1. בפרק 2 אנחנו נעשה ציור עם אות אחרת. עכשיו אני אעשה את הצל של היד כאילו. אתם רואים? בואו נעשה שכאילו הוא נוגע בירח כזה, זה יהיה מגניב. גם ירח זה עם יוד. אוקיי, אז עכשיו אני עושה כאלה צללות כאלה לירח, ואחר כך אני אעשה כזה חושך מסביב. אוקיי, עכשיו אני אעשה כזה חושך.
עכשיו את החתימה שלי. ככה. עכשיו נעשה קצת קמטים כאלה. עוד קצת פה. אז ביי. ואם אתם רוצים חלק 2, אז אולי אני אעשה שבוע הבא או בימים אחרים. ביי.